פעמיים כי טוב, עם שרית חן אתגר, שדכנית, בכל שלישי ב-10, רדיו החיים הטובים, נדבר על אהבה, על החיים, על דברים טובים. אז יאללה, בואו. היי, שלום מאזינים ומאזינות. בואו נתחיל את הפן של התוכנית שלנו. אז קדימה. שרית חן אתגר בכל יום שלישי תתארח אצלנו בתוכנית ותדבר איתנו על זוגיות, על אהבה, על מה שביניהם ועל מה שבדרך כלל עושה לנו את החיים נעימים. שרית קצת מתרגשת, זו התוכנית הראשונה שלה. ואנחנו כאן איתה ביחד כדי שהיא תוכל באמת להעניק לנו מהידע הרב שלה. שרית, אני מעבירה את המיקרופון אלייך, שיהיה לך בהצלחה יקירה. תודה. אוקיי. תספרי לנו על מה את הולכת לדבר איתנו בתוכניות שלך בימי שלישי, כדי שהמאזינים שלנו ידעו. קודם כל אני רוצה לומר שאני ממש רוצה לעשות את זה באהבה, ואני כולי מתרגשת לעניין הזה. כשאנחנו מתרגשים זה אומר שאנחנו עושים משהו שטוב לנו איתו. נכון, מאוד מאוד מאוד. אוקיי. אז אוקיי. הנושא הראשון שאני רוצה לדבר עליו זו תופעה של שידוכים ברשת. את למעשה מדברת איתנו דווקא על שידוכים ברשת, בעיקר בגלל העובדה שאת שרית חן אתגר שדכנית. נכון, גם. יש לך פורטל אתר היכרויות, כן. שנקרא שדכנית.com. נכון. והנושא הבוער פרויקט בך, חיי. כן, הנושא הבוער בך הוא זיווג זיווגים. כן. אז באמת תופעת השידוכים ברשת. אוקיי, זה באמת זו תופעה שאני כל כך מברכת עליה, כי היא בעצם היא מראה על, על יוזמה, לקיחת אחריות. הסיפור הוא בעצם על ילד שהחליט, מה זה ילד? הוא למעשה, הוא נער מתבגר. הוא החליט לקחת את אמא שלו בידיים. היא בעצם אישה גרושה. ואישה חיה עם, באמת עם רק רצון לתת. את רואה, הוא עשה, הוא צילם וידאו עליה. ובוידאו ממש הוא הראה את כל הדברים שהיא אוהבת. היא אוהבת לשחק טניס, היא אוהבת לעשות ספורט. את רואה, ניכר על פניה שהיא אישה טובה. והוא פשוט, הוא רוצה שתהיה לי אמא שלו זוגיות. והוא מרגיש שהוא פשוט רוצה לעזור לה, כי היא כנראה לא עושה מספיק בשביל זה. אנחנו כאימהות לא תמיד יש לנו זמן לעשות בשביל עצמנו. כן, וגם יוזמה ברוכה של הילד הזה, אוקיי. נכון, מאוד. והיא גם לא מחוברת לרשת, מן הסתם. לא כולם בגילים האלה מחוברים. והוא החליט לקחת, לעשות סרטון עליה. והסרטון הזה פשוט היה כמו פשוט ויראלי. כולם צפו בו והוא קיבל מלא פניות. אני לא יודעת אם באמת היא קיבלה, היא מצאה אהבה בזכות הסרטון, אבל אני פשוט אומרת, בראבו, וכן הרבו ניסיונות כאלה, כי זאת הייתה למעשה עיריית הפתיחה של היכרויות ברשת, היוזמה של הילד המקדים הזה? כן, כי מה שקרה, גם בארץ התופעה הזאת התחילה להתפשט. גם קראתי כתבה בוויינט, שבעצם בחורה בת 20 פלוס, עשתה כתבה שוב, בעצם הציגה את אביה הגרוש, בן 50, שלדעתה הוא בן אדם מקסים ונראה טוב, והיא העלתה פוסט שבו באיזושהי קבוצה בפייסבוק של פנויים פנויות, ואמרה, חמודים, אני היום פונה בשביל אבי, אני מאמינה שהוא משגע ושמגיע לו זוגיות, ואני פשוט מחפשת עבורו. והוצפה בפניות. והוצפה בפניות, ואני, אז פה המקום באמת לומר שגם אני בעצם בעבודתי, אני פשוט יוזמת ואני עושה, ובחיים, בלי עשייה, אין תוצאות, וזה גם כתוב בתנך, בכל מיני פסוקים, בשם אדוני נעשה ונצליח, או שרשום בספר דברים, וזכרת את אדוני אלוקיך, כי הוא נותן לך את הכוח לעשות חיל. אז באמת, צריך באמת רק לעשות, לעשות, לעשות מתוך אמונה, ולא לוותר, והדברים יקרו, הדברים יתרחשו. ברגע שאנחנו פועלים, היקום ככה מסתכל מהצד ואומר, הבן אדם הזה רוצה משהו בחיים שלו. זה נשמע כאילו את
יורה לעצמך ברגל, מצד אחד את שטחנית, ומצד שני כל ההיכרויות האלה וכל ההעלאות של הפוסטים האלה בכל מיני מקומות, וויינט, פייסבוק וכל אלה, למעשה קצת שם גלגלי, קצת מקל בגלגלים לעבודה שלך. לא, ממש לא. בכלל, אני הייתי מאוד רוצה לשמוע ממך, בעיקר בגלל שיש לך תוכנית חדשה על, על העניין הזה של השטחנות. איפה יש לו מקום היום בעולם שלנו בשנות ה-2000, מקום לשטחנית. אוקיי, אני אסביר מה זה בעצם שטחנית. אני חושבת שהמילה הזאת או ההגדרה הזאת היא לא באמת אנשים מבינים מה זה אומר. מה זה להיות שטחן? להיות שטחן זה לקחת יוזמה, זאת אומרת, לעשות יוזמה, לעשות צעדים, לקחת אחריות על האנשים שאתה בעצם מטפל בהם, ובעצם, זאת אומרת, לחפש עבורם. אי אפשר לחכות, לשבת ולחכות שאנשים יבואו וידפקו לך בדלת, כדי שיהיו חלק מהמערכת שלך. לא היום, לא בזמן שלנו היום. היום אנחנו נמצאים בזמן שאנחנו פשוט מרושתים, וזה הזמן להיות שטחן, מבחינתי. כן, זה הזמן ליצור. את אומרת, ברור שזה הזמן להיות שטחן, בעיקר בגלל שכל כך הרבה מאיתנו מוצאים את עצמם לבד. כן, אז אנחנו היום באמת במקום של, למשל, אני עובדת, אנשים אומרים לי, אוקיי, תסתכלי על בן אדם כך, כזה וכזה, הם בעצם מכירים אותו, ואז אחרי שאני בעצם מקבלת המלצה, אז אני פונה לאותם אנשים שאני חושבת שהם יכולים להתאים ללקוחות שלי. זאת אומרת, אני לא מחברת רק בין הלקוחות, כי אני באמת משתמשת במדיה הזאת, בכל הקטע הרשתי. שיש לנו היום. שאת משתמשת בו למעשה גם לפנות וגם לקבל פניות מאנשים. בוודאי. היום זה אפשרי. באמת, היום זה אפשרי. אז אני חושבת שהמאזינים שלך, שאני חושבת שהם מאוד ייהנו מהתוכנית שלך, הבינו מה את עושה. בואי תספרי להם מה את הולכת לעשות בתוכנית הזאת. אוקיי. בכל יום שלישי, בשעה 10 בבוקר, ברדיו החיים הטובים, שרית חן אתגר, שטחנית, שתביא להם מה? אני אביא לכם עצות. אני אביא לכם כל מיני, אחשוף את אמונותיי. ופשוט ככה, תחשבו שאני הווייז שלכם, שאני בעצם מובילה אתכם אל מקום ה... ובהחלט אפשר, אנשים שמעוניינים לפנות ולעלות לתוכנית שלך, מוזמנים לפנות אלייך דרך אתר או דרך הדף פייסבוק שלך. נכון. לשאלות, לבקשות, אנחנו נאזין למוזיקה טובה. נעשה כיף, הכל ככה ברוח טובה. הכל לקבל, להיטען אנרגטית אם אפשר, אם זה מה שהתוכנית הזאת תעשה, אז התברכנו כולנו. אז פתחנו בשידוחים ברשת, בואי באמת ככה קצת נרחיב למאזינים שלנו, כדי שנוכל לעבור לנושא הבא, שידוחים ברשת. את למעשה, לך יש אתר אינטרנט, שטחנית.com, שהוא גם סוג של היכרויות ברשת, שבו הם נרשמים למאגר אצלך. נכון, הם למעשה נרשמים אצלי במערכת, ובעצם אני שולחת אליהם שאלון, הם עונים עליו, אנחנו עושים איזשהו אימות נתונים בשאלון הזה, רואים אם יש התאמה למערכת, ובאמת מי שיתאים, אז גם אני נפגשת איתו. ואז בעצם עושים, מתחילים את החיבורים, הכל באמת תוך כדי שמירה על דיסקרטיות מאוד מאוד גדולה של הלקוחות שלי. ובכלל, אני רק רוצה לומר שוב עוד מילה אחת על התופעה הזאת של העלאת פוסטים ברשת, שזה מאוד מאוד מבורך. זאת אומרת, זה לא חייב להיות דרך שטחנית, זה כל אחד יכול למצוא את השטחן או השטחנית שבו פשוט להעלות פוסטים, ואחר כך כמובן לעשות את הסינון, שזה גם כן עבודה מהפניות שמתקבלות. בגלל זה צריך שטחנית, כדי שהיא תהיה מסוגלת לעשות עבורי את ה... כן, נכון, נכון. אבל באמת, היוזמה היא מבורכת. האנשים שפונים אליי או שאני פונה אליהם בשביל הלקוחות שלי, נניח אם זה גברים, אז הם בעצם מאוד מאוד מעריכים את זה, כי גברים מעריכים יוזמה. הגברים עם ביטחון מעריכים יוזמה, כי זה בעצם גם הם ככה נוהגים. זה בעצם הפעולה שהם רגילים. אז הם מאוד מעריכים, אז לא לחשוש לעשות פעולות, לא לחשוש להציג את עצמך או עצמך. ובאמת לא לוותר, ועם המשפט הזה הייתי מאוד מאוד רוצה להשמיע לכם את השיר Keep On with the Force, Don't Stop, שזה אומר באמת הכוח שיהיה איתכם, השליטה שתהיה בידיכם, לא לוותר, כי אז אנחנו נקבל תוצאות. בבקשה, השיר של מייקל ג'קסון. You know, I was wondering, you know, if...
she could keep on because the force, it's got a lot of power, and it makes me feel like it makes me feel like חזרנו אליכם, חמודים שלי. האמת, מה שבאמת נראה לי שהייתי רוצה לספר לכם, זה מאוד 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 חשוב בעיניי, זה ההתכוננות לפני פגישה, לפני דייט. מה אנחנו עושים בעצם כדי לקבל כוחות, כדי באמת להיות במקום שאנחנו מרגישים, שוב, שליטה, אנחנו רוצים לכבוש את הצד השני. מה אנחנו עושים כדי להרגיש שאנחנו נעשה את זה? ומה באמת שאני רוצה לספר לכם, איזשהו טיפ קטן, מה לעשות לפני פגישה. אני מאמינה שלפני פגישה, עוד ביותנו בבית שלנו הפרטי, בן אדם צריך להרגיש שהוא הולך לעשות את זה. זאת אומרת, אפילו עוד לפני שאתה או את פוגשת את הבחור או הבחורה,
אנחנו עוד יושבים לנו בשקט בבית, מתרכזים ואומרים וחושבים, עד שזה כבר יהיה לכם טבעי, כן? איך, מה הולך לקרות לי בפגישה בעצם? איך אני הולכת לכבוש את הבחור הזה? אתם יודעים מה? יש לי עוד משהו לומר, עזבו את האיך. האיך זה כבר הסתדר, זה לא בידינו. אבל מה שכן בידינו, זה שתהיה לנו את ההרגשה הוודאית הזאת, שאני הולכת לכבוש אותו בוודאות. וכל העניין הזה מאוד מאוד זהה לתהליך, למשל, מציאת עבודה. גם שאנחנו הולכים לפני קבלת עבודה, גם כן אני, אתם בטח מתכוננים ואומרים, אני ארשים אותו, הוא יקבל אותי, זה ברור הרי. אז זה בעצם אותה גברת בשינוי אדרת. אתם הולכים לפגישה, וכבר באוטו שלכם, כבר בבית שאתם מתכוננים מול המראה, אני רוצה שתהיה לכם את ההרגשה הכי טובה בעולם. ההרגשה שאני הולכת לכבוש את הבחור הזה בלי בכלל תהיות ובלי ספק. אוקיי? כי הכל מתחיל סוף מעשה במחשבה תחילה. זה מאוד מאוד חשוב העניין הזה. אוקיי? זאת אומרת, אנחנו מראש כבר יוצרים את הסיפור של הדייט. מראש אנחנו יודעים מה תהיה הרגשה שלנו. הרגשה שלנו תהיה שליטה. הרגשה שלנו תהיה, אני הולכת לכבוש אותו. אחר כך, אם אני ארצה אותו או לא, בסדר. אני אחשוב אחר כך. כן, אני אחשוב אחר כך. אז את אומרת, באמת, לצאת מהבית בראש ובראשונה עם תחושה של שליטה. כן. עם תחושה של אני הולכת לעשות את זה. מה עוד היית מציעה להם? מה עוד? עוד משהו. אני מאמינה, תראי, אני הרי פוגשת הרבה בחורים ובחורות, שלפעמים ככה המראה שלהם, הם בעיניי נראים טוב, כן? אבל הם בעיניי עצמם, הם לא מאשרים את עצמם. הם לא מקבלים את עצמם. ופה אני עוד, אני שוב רוצה להרחיב בעניין הזה, כי בעיניי זה מאוד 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 חשוב. אוקיי. אז אנחנו לפני פגישה, כן? עומדים מול המראה, ומסתכלים, ממש מסתכלים. אנחנו כבר לבושים לפגישה, בסדר? בואו נעבור, נסתכל על השיער שלנו. בואו נראה מה דעתכם על השיער. עכשיו תהיו באמת, תיקחו את זה בצורה הכי כלילה ואמיתית. באמת, בלי שום ביקורת. כאילו, אתם יודעים, כאילו זה רק אתם פה בחדר שלכם מול המראה. אז אוקיי, אז אנחנו נעבור. איך השיער? אני אומרת, תהיו לארג'ים עם עצמכם, אוקיי? תקבלו את עצמכם. כי זה מאוד חשוב, ברגע שאנחנו נותנים את האישור הזה, האחר מקבל אותו, הרי זה מראה. אז קודם כל אנחנו אמורים לאשר. אני מקבלת ממך, כשאת מדברת, איזושהי תחושה מאוד חזקה שאומרת, תחשבו טוב, תרגישו טוב, תיקחו את השליטה לידיים. לגמרי. תגידו על עצמכם, לעצמכם, דברים טובים. לגמרי. ותצאו עם ראש פתוח ועם הרגשה שהנה הולך לקרות לי משהו טוב. בוודאי. כי ברגע שיש לנו את התחושה הוודאית הזאת, אני אומרת, כל הזמן תהיו בוודאיות של ניצחון, של לכבוש, של אני הולך לעשות את זה. כי ברגע שבן אדם במיינד הזה, אז קודם כל הוא מחייך. ואני אומרת לבת שלי, תחייכי, ברגע שאת מחייכת, אלוהים שולח לך מתנות מהשמיים. נכון, חיוך עושה את העבודה שלו. לגמרי, מתי אנחנו מחייכים? שיש לנו אמונה, שיש לנו שליטה. אז בואו נהיה במקום הזה. אז אחד, אנחנו רוצות להאמין שאנחנו הולכות לכבוש אותו. בוודאי. שתיים, להיות לארג'ית עם עצמי מול המראה. לאשר כל דבר, להסתכל על הנעליים. מה דעתך? את מאשרת אותם? הן מתאימות היום? אם את מרגישה, תנסו להקשיב על כל הפנימי. למה אני בעצם רוצה להעביר אתכם? להתחבר לעצמכם, להתחבר לכל הפנימי. הרי יש לנו כל פנימי. לכל אחד קיים הכל הפנימי הזה, והוא בא לעזרנו. אז בואו נהיה חברים שלו, בואו נקשיב לו. אוקיי, תאמינו לי שאתם תהיו כל כך שמחים. באמת, אז זה משהו שבאמת בהתחלה מצריך תרגול של כאילו, ועם הזמן כשאתה מלמד את עצמך, להגיד לעצמך דברים טובים, כן. זה הופך להיות מין טבע שני שלך. לגמרי, זה הופך להיות מין טבע שני, וזה מתקבל, זה מתקבל לצד השני. הצד השני הרי קורה כל מה ש... אני מאמינה שיש תקשורת אלחוטית בין אנשים. נכון. משהו כימי באוויר, משהו הרבה מעבר להבנה שלנו. נכון. אז בואו נעזור לכימיה הזאת. בואו נעזור לדבר הזה להתרחש. אז רגע, לפני שיצאנו מהבית,
הבטחנו לעצמנו שאנחנו הולכות להיות כובשות. לגמרי. יצאנו מהבית ואנחנו מרגישות מיליון דולר. עינינו את הרכב, נסענו, הגענו לפגישה. מה קורה שם? תראי, אני אומרת, האיך זה בידי השמיים. האיך זה בידי... התפקיד שלנו זה ההשתדלות הפנימית. זאת אומרת, אני מאמינה, וגם מתוך ניסיון אישי, בן אדם שכשהוא מרגיש את ה... את הניצחון הזה בין אורכיו, אז הוא יגיע והוא יישב, והצד השני יקלוט אותך, גם אם הוא, את יודעת מה, הוא יתחיל כבר להתבלבל, הוא, אני אומרת לכם, אם אתם תרגישו שהשליטה בידיים שלכם, זה יהיה, אתם אלה שתשלטו. השליטה תהיה בידיים שליטה שלכם. שליטה לא ממקום של להיות שולט. לא, חלילה. אלא ממקום של לשלוט על עצמי. על עצמי, להעביר את עצמי בצורה הכי טובה, והכי אותנטית, והכי אמיתית. ובאמת, שיקלטו מי אתה. אני לא אומרת בואו, אני לא מדברת על שחצנות. לא, ממש לא בשליטה וכזאת. אלא שליטה עצמית. באמת, בואו אנחנו נשלוט בעצמנו, ונעביר את עצמנו בצורה הכי אותנטית, והכי נקייה, כדי שהצד השני יקלוט אותנו, יקלוט את הווייב שלנו, יקלוט את הביטחון שלנו, כי זה מאוד חשוב הביטחון, כן? שזה בא מבעצם, אם אני יודעת שאני הולכת לכבוש אותך, אז אני בטוח יהיה ביטחון מולך. כן. אז זה מה שאני רוצה. אני רוצה שאנשים יהיו עם אותנטיות, עם ביטחון. הדבר האמיתי כבר יצא. אז אני יכולה להגיד לך מהניסיון שלי, שהרבה פעמים יצאתי ככה מהבית, עם המון המון התכווננות שיקרה לי משהו טוב. נהנית בפגישה הזאת. וזהו. על זה אני רוצה בדיוק, הייתי רוצה לקבל את הראייה שלך, את הפרספקטיבה שלך בנושא. כן. הגעתי לפגישה, התיישבתי. ברוב המקרים, ואני בטוחה שכל המאזינים והמאזינות שלנו יסכימו איתי, ב-30 שניות הראשונות, ב-60 שניות הראשונות, פסלתי אותו על הסף. בגלל איך שהוא לבוש, בגלל איך שהוא החזיק את הכוס, בגלל שהוא שוחח בפלאפון לפני שהגעתי, בגלל איך שהוא מדבר, או בגלל שהשן שלו לא ממוקמת במקום הנכון. אבל כשאני אפשרתי לעצמי, ונתתי לעצמי ולדייט הזה, אופציה, נוספת, והמשכתי והשארתי ראש פתוח, ברוב המקרים, אחרי חצי שעה של פגישה, כל הדברים שראיתי בהתחלה נעלמו כלא היו. יפה. כן, אז אנחנו מגיעים, זה נראה כאילו אנחנו מגיעים מראש עם איזושהי זכוכית מגדלת שתצדיק את הלמה לא שלנו. כן. תראי, בגדול, מה שאני רוצה לומר זה שאנחנו הולכים לפגישה, אז הפגישה האמיתית היא גם עם עצמך, את יודעת, מולו. בטח. וואו, עם איזה דברים את נפגשת. זאת אומרת, יש דו שיח פנימי וגם יש את הדו שיח האמיתי שיוצא החוצה. נכון. הנוסף, לא אמיתי. כי גם הפנימי הוא אמיתי. אז, אבל אני אומרת, אז אם את כבר באה בתחושה של שליטה, אוקיי? ואת אומרת, אז את כבר נהנית עם עצמך, טוב לך עם עצמך. זה כל כך חכם מה שאת אומרת, העניין הזה. את מבינה? קודם כל, טוב לך עם עצמך. את הולכת לדייט עם עצמך ועם עם הבחור צ'יק. את מבינה? זה לא משנה בכלל מי הוא ומה הוא. אוקיי? זאת אומרת, אם זה אמור לקרות מלמעלה, שיהיה ביניכם משהו טוב, אז זה יקרה, וזה יקרה בגדול. אבל אם לא, אז את כבר קודם כל נהנית עם עצמך. בכלל, פה אני גם מבינה את חשיבות התהליך שעוברים איתך ביחד, כי איך זה עובד? מראש את בודקת נתונים של אותה אישה או אותו גבר שנרשמו אצלך במאגר. נכון. את מראש יודעת לעשות, לא ב-100%, אבל את מראש יודעת לעשות פחות או יותר את ההתאמה הראשונית. כן. מה שגורם לי, כשאני מגיעה לדייט, להרגיש קצת יותר בטוח, כי את מכירה את אותם קריטריונים ראשונים חשובים שלי, ואני מניחה שעליהם תלכי כשאת תחפשי עבורי את אותו בן זוג מיוחל. ואז אני באמת, הדו שיח הזה ביני לבין עצמי, והחוסר ביטחון וחוסר שליטה, כי זה גם הרי מראש מישהו שנרשם במשרד שידוחים, זה הרי גם מראש מישהו או שמעוניין. או מישהו שאני בעצם הגעתי אליו, אבל הוא עבר שוב את כל האימות נתונים, ואת כל הפגישה. אבל סמוך וברור ובדוק, שאם הוא מגיע לפגישה הזו, דרכי. הוא דרכך, הוא מגיע מתוך מקום לזוגיות, הוא מגיע מתוך לגמרי. רצון לזוגיות. לגמרי, כי גם לי יש את הזכוכית מגדלת הזאת, שאני רואה מי יושב מולי. אני גם מניחה שאת עושה איזושהי הכנה לפני שהם יוצאים לדייט. זאת אומרת, מה שהטיפים שאת נותנת פה, אלה הטיפים שאת נותנת להם שם. כן, בוודאי, כן.
ואז זה באמת ככה לשבת בדייט, ובמקום לנהל דו שיח עם עצמך, היא פשוט שומעת את הקול שלך. נכון. ואת מה שהוא אומר, וגם הצד השני. אני אומרת להם, ברגע שהם בעצם אצלי, אז אני אומרת להם, בואו נתחיל להיות במיינד אחר, בואו נתחיל להיות באנרגיה שהיא, האנרגיה הזאת שאנחנו הולכים להיות מגנט. כי אני מאמינה שבחיים אפשר להיות מגנט. גם אני חושבת שאפשר להיות מגנט. אז אנחנו, אז אם זה כבר כאילו דרכי, אז אני, בואו נהיה במיינד הזה, בואו נהיה ערים למי שעומד מולנו, בואו נהיה ערים לעצמנו, למה שאנחנו משדרים. כי אני הרבה פעמים אומרת לבחורות, אם נגיד אתן לא מוכנות עדיין, כן? אז אתם תפגשו את הבחור, בוא נגיד, זה יקרה, אבל אני רוצה שזה יהיה מושלם. זאת אומרת, אני רוצה שזה יהיה כמה שיותר באמת עם אנרגיה טובה. נכון שיש פער מאוד גדול בין הרצון לזוגיות לבין המסוגלות. לא אצל כולם. כי אני רואה את האנשים שמצליחים אצלי, כן? אז הם פשוט נלחמים. נלחמים על זה. את רואה את המלחמה הזאת שהם... הם רוצים להשיג את זה. כן, אבל אני מניחה שמי שמגיע אלייך כבר ניסה את כל הדרכים האחרות. כן. ואז כשהוא מגיע אלייך, הוא למעשה גם רוצה, יכול להיות, וגם באמת מוכן. היה לו איזשהו ברייק לפני שהוא הגיע אליי. ברייק של שהוא לא עשה כלום כזה, מין וקום. זאת אומרת, הם ניסו את האתרים, הם ניסו כמה אופציות שלא צלחו. זה גם עוד איזשהו עניין. אני שומעת המון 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 מחברות, בעיקר כאלה שרוצות לבנות פרק שני, שמורות לי, תקשיבי, אני המון שעות בעבודה. אני חוזרת הביתה לילדים. אני לא טיפוס של לצאת למועדונים. איפה אני יכולה להכיר? נכון, אני נתקלת במשפטים האלה המון, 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 המון. אז איפה הם יכולות להכיר? אז אני שוב אומרת, אם זה דרך שטחן או שטחנית, אז באמת השטחנים עושים את העבודה הזאת, אבל אם לא, אני אומרת, אני קוראת לשטחנים... שכל אחד יש התחן בעצמו, בפנים. לעצמו, לקחת יוזמה ולפנות ולא להתבייש. הגברים, אם את אישה ואת פונה, הגברים רק בעצם מעריכים את זה. זה לא יבוא, זה לא מקום של, אבל, ושוב, אני יכולה לתת עוד עצה. כמו שהתחלנו, שאמרנו שידוחים ברשת. יכול להיות שאת אומרת, אוקיי, זה לא נעים לי לעשות את זה. אבל אם את, אז אני אומר דבר כזה. מה שאני מציעה באמת לאנשים שרוצים לעזור אחד לשני, אני אומרת דבר כזה, אם נניח אני אקח דוגמה, יש בחורה שהיא רווקה, נגיד ב-35, כן? והיא רוצה לעזור לעצמה, והיא לא מגיעה לשטחנית, אין לה את ה... את הכסף והשעון של הטיק היא חייבת לעשות, מה היא יכולה לעשות? אז אני אומר לה, החביבה הזאת, מה היא יכולה לעשות? פשוט לשבת ולחפש את הבחור שהיא רוצה, כן? ואז לפנות לחברה שלה או לדודה שלה, ושהדודה הזאת תפנה עבורה לאותו בן אדם ותאמר לו, חמוד שלי, נעים מאוד, יש לי בחורה להכיר לך. עוד פעם, להשתמש בסוג של שטחנית, איזשהו גורם שלישי שעושה עבורך את הקירוב הראשון. ואז מה הבעיה? זה בדיוק אותה פעולה של שטחן. בדיוק אותה פעולה של שטחן. עדיין היא לא יודעת לעשות את אותה עבודה יסודית. היא לא יודעת. בבירור הראשוני, שהוא באמת באמת חשוב. אבל אני אומרת, אני לא רוצה שכל מי שלא יכול לפנות לשטחן, אז הוא יוותר על האופציה הזאת. אני חושבת שכולם צריכים לעשות מעשה. כולם. יש כאלה שאין להם את הזמן הזה, אז באמת יכולים לפנות, אבל אני אומרת, צריך כל הזמן לעשות את המעשים, לבצע, להיות יוזמים, להיות יוזמים, לקחת אחריות. אחד הטרנדים המאוד מאוד, אני יודעת, המאוד מאוד גדולים עכשיו, זה באמת התחברות למקורות רוחניים, שהם יכולים למעשה... גם לתת לנו מענה לאותה מועקה שנופלת עלינו כשאנחנו רוצים כל כך באהבה הזאת והיא לא מגיעה. אז פונים למקורות רוחניים, ויש כל מיני סוגים של מקורות רוחניים, החל ממדיטציות וסדנאות טנטרה וביקורים ותפילות אצל כל מיני מקובלים. אני ביקשתי... אוקיי, לכיפק. אז איתנו בטלפון. לא במקרה.
נמצאת עודת. עודת היא... היי, עודת, מה שלומך? ברוך השם, הייתה. מצוין, אני כמה דקות אספר למאזינים שלנו מה את עושה. עודת למעשה היא מארגנת טיולים לרב המקובל, רבי נחמן מאומן. ובשנים האחרונות באמת אנחנו רואים את הטרנד הזה נפתח גם למגזר החילוני. אחד המקומות הכי חזקים זה באמת כל הרווקים והרווקות שבאים לבקר את הרב, אם לתפילה, אם למדיטציה, אם להתבודדות, אם לבקשה, אם להתחברות לרוחניות, על מנת באמת למצוא את הנושא המיוחל הזה. ועודת היא בדיוק הבן אדם לזה. עודת, תספרי לנו איך באמת הגעת לעניין הזה של טיולים לאומן. איך הגעתי? כמו שאמרת, שום דבר הוא לא במקרה. אני כבר ברוך השם 15 שנה בתשובה ומקורבת לצדיק, לרבי נחמן, ותמיד יש לי שאיפה להגיע אליו. התחברתי לרבנית מסוימת שרצה שאני אעזור לה להוציא נסיעות, ובסופו של דבר הגעתי למסקנה שאני יכולה לעשות את זה גם לבד, וככה התחלתי. על הכיפק. אז בוא נדבר קצת באמת על העניין הזה של הרב וזיווג זיווגים. אוקיי, רבי נחמן בספר שיחות הרן מעיד על עצמו שהוא יודע את כל שורש נשמות ישראל. עכשיו בעצם הוא מתכוון לזיווגים לא רק של איש ואישה, של נישואים, כל הזיווגי נשמות שיש, בין אם זה פרנסה, בין אם כל דבר שמתחברים לנשמות, הוא יודע לזווג את הזיווגים של כל נשמות ישראל. עכשיו בשנים האחרונות עם ישראל התחילו להתוודע על העניין הזה שיש לצדיק את הכוח, ובאמת יש ממש עלייה לרגל לצדיק. אנשים באים, מתפללים, מבקשים ישועה לזיווג, ואת רואה אחרי חודש, חודשיים, אנשים חוזרים לומר תודה ולשים הזמנות לחתונות. זה ממש, זה נהיה ממש, ממש תופעה שאת רואה אותה כל יום בשביל. שאת בהחלט, אני בהחלט רואה יותר, דווקא יותר ויותר חילונים וחילוניות שמתחברים באמת לעניין הזה. אולי בגלל שההתחברות לרוחניות, מה שאת מקבלת שם, באמת בואי נדבר קצת על הטיול הזה שם. מה הערך המוסף של הגעה למקום כזה, כקבוצה, כרווקה, כרווק שרוצה משהו למען עצמו? כן, תראה, אדם הוא חי לפי המטרות שלו. עכשיו ברגע שאדם שם לעצמו מטרה לנסיעה רוחנית, הוא אוטומטית מנתק את עצמו מהגשמי, וכבר זה כבר מעלה את הנסיעה לרובד אחר לגמרי, כי אדם נוסע בריכוז עצמי גבוה, אני קוראת לזה, הוא מגיע לחיבור לפנימיות שלו. כל המטרה שלו זה לעזור לעצמו ממקום הכי הכי רוחני שיכול להיות. אז נהיה כוח, ממש, הצדיק נותן כוחות נפש. ואנשים מגיעים, זה מסע שאת לא יכולה להסביר אותו במילים. פשוט זה ממש חיבור עצמי. את מגיעה לשם, יש אנשים שנכנסים לציון, מתפרצים בהתפרצויות של צחוק, יש אנשים פתאום מתחילים לבכות, יש אנשים שנאטמים, כל אחד יש לו את המסע הרוחני השונה שהוא עובר שם, אבל תמיד שחוזרים אומרים וואו, כאילו... קוראים לזה אורות, אורות. זה ממש אורות, ממש אורות. כן, כן, אני מכירה כמה כאלה שחזרו מברסלב, שאת ניגשת ואת אומרת להם מה שלומך, אז הוא אומר לך אורות, אורות, משהו כזה... שבאמת רק אם היית שם אתה יכול לחוות. בואי נספר לכל הרווקות המדהימות שלנו שקצת קשה להם, איך הם מגיעים אלייך באמת לקבל קצת פרטים בנוגע לטיול הזה, שאני לא רווקה אבל אני מאוד מאוד רוצה לעשות אותו. גם אני. נשמע כיף. מה שתבואו איתי. בעזרת השם. שתיים, אפשר להגיע אליי דרך הפייסבוק, עודת דוכן, זה עודת זה א' ו' ד' ת' ודוכן ד' ו' כ' נ', אז תבלבלו. אוקיי. אפשר להתקשר אליי, הטלפון שלי זה 0525-39-3337. יש איזשהו תאריך קרוב לטיול כזה? יש, הנסיעה הקרובה שלי תהיה בשני ביולי, בעזרת השם. בשני ביולי. מהשני ביולי עד החמישה ביולי, זה מיום חמישי עד יום ראשון. ונותרו מקומות פנויים להצטרף? נותרו מקומות. עכשיו ההרשמה בעיצומה. אוקיי, אז שני ליולי, סליחה. טיול עם עודת המדהימה לאומן. מי שרוצה להירשם, שוב את מספר הטלפון של החודת. 0525-39-3337.
מעולה, אני רק אגיד לכם שבשבוע הבא ביום ראשון עודת מתארחת אצלנו בתוכנית, נדבר באמת קצת בהרחבה על הטרנד הזה, על הסלב הזה שנקרא רבי נחמן מאומן. תודה רבה עודת, שנמשיך לעשות שמח לאנשים, שמחתי מאוד לשוחח איתך. גם אני, תודה, מבורך תודה עודת. תודה. בהצלחה, כל טוב. כל טוב. וואו. מה את אומרת? תראי, יש בי אמונה מאוד מאוד חזקה בבורא, ו... את לא אישה דתית. אני לא אישה דתית, אבל אני מתפללת מגיל 14 ברכות השחר, ואני לא כותבת בשבת, לא עובדת בשבת. יש לי את תפילה זה בכלל שלי. לפי דעתי נושא שצריך עליו תוכנית נפרדת. אנשים מתבלבלים בין תפילה לבין מה שזה באמת, ומדמים לזה כל מיני טקסיות דתית שאני לא בטוחה. לא, ממש, אין שום קשר, אין שום קשר. אני חושבת שאנחנו, מותר לכולנו להאמין בבורא. הוא אוהב את כולנו, אנחנו הילדים שלו, ו... אז בואו באמת נתחבר אליו. בואו נתחבר אליו. בואו נתחבר קודם כל אלייך ולתוכנית שלך שתהיה בכל יום שלישי בשעה 10 בבוקר ברדיו החיים הטובים. מי שרוצה לפנות אלייך עם שאלות, עם בקשות, עם בקשת עזרה, לעלות לתוכנית, איך מגיעים אלייך, מה... אז אפשר להירשם דרך האתר ולציין את זה בעצם שזה, שרוצים לדבר בתוכנית. ואפשר דרך האתר גם של ערוץ רדיו החיים הטובים, או להתקשר אליי ל-0545-292-816. מעולה. ואני אשמח לדבר עם כל אחד. מעולה, מעולה, מעולה. בואי תגידי לנו מה את מביאה על המאזינים והמאזינות שלנו בשבוע הבא, בתחום הזוגיות והאהבה, ככה שיכינו את עצמם באמת לשאלות שמתאימות לתוכנית שלך. אוקיי, שבוע הבא, האמת שאני עדיין, אני ככה אוהבת תוך כדי תנועה תמיד ככה, מה המחשבות שמגיעות אליי, אז אני זורמת איתם. אז לכן אני אומרת, תצטרפו אלינו ותחוו את העניין. בואו נבקש מהמאזינים הנהדרים והמקסימים שלנו שבשבוע הבא, ביום שלישי, לפני התוכנית שלך, באמת שיכנסו לאתר שלך. שטחנית.com. את תדברי באמת קצת על מה קורה באתר, איך נרשמים, מה זה אומר, מה ההשראה של בניית האתר שלך, ומשם באמת נוכל לחדד לאנשים את העובדה שהם צריכים שטחנית. זה לא מילה גסה גם. זה לא מילה גסה. כל אחד ואחד, כמו שאני אמרתי בתוכנית, כל אחד ואחת, הם יכולים להיות, מה זה שטחן? זה בעצם לנסות לעזור לחבר או לחברה. זה הכל. כשאת עושה את זה בדרך מקצועית, כמו שאת עושה את זה, יש לזה אלף אלפי יתרונות. הכנת לנו עוד שיר. איזה שיר את רוצה שנקשיב הפעם? הפעם הייתי רוצה, בהמשך לשיחתנו עם עודת, אני אומרת, חשוב להיטען אנרגטית, חשוב להרגיש שאנחנו ככה שומרים עלינו מלמעלה, ושעובדים עבורנו, כמובן, באהבה, כי אנחנו בסך הכל הילדים, של הבורא ושל היקום הזה, אז אנחנו שמורים ומבורכים. אז השיר שאני רוצה להשמיע לכם, זה קודם כל, זה שמע ישראל פלוס שיר למעלות. אוי, אני אוהב את השיר הזה. ששר את זה יוסי אזולאי, עם הקול המדהים שלו. שיר למעלות זה שיר אהוב עליי, אני ממש אוהבת אותו, אני הרבה פעמים ככה ממלמלת את השיר הזה. בכלל נהייתי כמו איזה מלאך כזה שמרחף לו במקומות שהרבה אנשים גשמיים לא מצליחים ולא יזכו להגיע אליהם. לי זה גורם פשוט להתאהב בך. תודה. רואי, אנחנו רוצים לשמוע שיר.
מי האיש החפץ חיים, כמו ששמתם לב, זה לא השיר שביקשנו, אבל אין מקרה, זה שיר שהוא גם אחד האהובים עליי. דרך אגב, זה שיר ששמעון פרס סיפר ביום הולדתו ה-90, שסבו החדיר בו את השיר הזה, וזה שיר שמלווה אותו כל חייו. אוקיי. מי האיש החפץ חיים? כן. חזק. חזק מאוד. אז טוב, אנחנו כבר לקראת סיומה של התוכנית. אני מאוד נהניתי.
ומאוד נהניתי להיות איתך. תודה. תודה שהבאתם לנו את האפשרות הזאת לקיים את התוכנית הזאת. אנחנו באמת פה בשביל לעזור, אז שוב, מי שרוצה יכול ליצור איתנו קשר לשבוע הבא, ביום שלישי, פעמיים כי טוב, תוכנית איתי, שרית חניה אתגר, אז תיצרו קשר, ואנחנו נשמח לענות על כל שאלה, אנחנו כאן בשבילכם, אני רק רוצה שיהיה טוב לכולם, ושכולנו נהיה חזקים. אז כל יום שלישי, שעה 10 בבוקר, בתוכנית פעמיים כי טוב, רדיו החיים הטובים של רועי שוחט המדהים שלנו. מדהים, כל הכבוד. תודה רועי, תודה שרית, ניפגש בשלישי הבא. תודה עדי. תודה שרית. תדבק לשוני, אום לחיקי, אם לא נזכחי. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימי. תדבק לשוני, הולך איתי, אם לא אזכר איתי.